היום רבותיי מלא אנשים מתחתנים, לא רוצים, עושים נישואים אזרחיים, לא רוצים את המוסד הדתי, כי לימדו אותם שרבנים זה כסף. רבנים זה כסף. למה אבא שלך עובד בחינם או אמא שלך? מה זה, לא הבנתי את המושג הזה, רבנים זה כסף. ראיתי פעם איזה חוצפן אחד. מה, אתה מועל, אתה רוצה כסף? אתה עושה מצווה, לא? בואי תעשי מצווה, שתפעי לי את הבית בחינם, תעשי לי כלים, מצווה, יש לי מלא מצוות בשבילך, גמילות חסד מפה דודה חדשה, שמרי לי על הילדים, תבש לי לי אוכל, לכי תקניות, תגידי מה אני כלבה שלך ומה אני כלב של אבא שלך? למה בגלל שהוא מועל כתוב לו פה פרייר? הוא חייב לך משהו? הוא הלך עבד, אתם יודעים כמה הוא למד בשביל להוציא תעודה של מועל? הוא קיבל תעודה מהמדינה גם, היום אתם מילה לך תעודה מהמדינה, הוא לא הוציא על זה כסף, הוא לא תרטר את עצמו בה, הוא לא הביא כלים, זה ניתוח לכל דבר. לך תביא עכשיו, רבותיי, אנשים אחרים, אני לא רוצה מועל, אני רוצה פרופסור, דוקטור. כמה הוא לוקח על ברית, אתם יודעים? 5,000 שקל. בלי למצמץ הם מוציאים את זה. הרב מבקש 500 שקל. ראית את הדתי הזה? רבותיי, זה לא חוצפה, זה לא עזות. דתי מבקש כסף, אתם מבינים? מה אתם חושבים שאנחנו אוכלים עשבים? בגלל שאני דתי אני אוכל עשב? מה אני אתן לילדים שלי לאכול? עשיתי מצווה, תאכלו מצווה. תגיד מה, אתם מפגרים? אם היה עורך דין עושה חופה, מה שרב עושה, רבותיי, הוא היה לוקח על הכתובה הזאת, הוא היה לוקח לך 20,000 שקל. אנשים הולכים, מקבלים מהזערת הזערה, או לא התבטא בו או איזה משהו, משחררים חבילות לעורך דין, מוכר דירה חבילות. מגיע הרב, הוא צריך לתת לו איזה 1,000 שקל מסכנים. אתה יכול לעשות לי הנחה? תביא לי איזה הנחה, על מה אתה מדבר? מה הבאת לי? אתה לועג לרש. רב בא עושה חופה, נותן לו 1,000 שקל, אומר, אתה יכול לעשות לי ב-700? הוא מביא לך בחוץ הפרחת יונים ב-3,000 שקל. הפרחת בלונים ב-4,000 שקל. הוא בא עם ליבוזינה, תפוזינה, טוטינה ב-8,000 שקל. תגיד לי, זה שעושה לך את כל החופה, אתה בא משחק? רבותיי, אני לא מצליח להבין את האנשים, מה קורה פה? מה זה הקשקושים האלה? מה רב כתוב לה מצח פרייר? הוא לא צריך לחיות.